כבר יבשו עינינו מלבכות, אמור שכבר עמדנו במבחן. את הגשם תן רק בליטו, ובאביב בשר לנו פרחים, ותן להיות שהיית איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. למעשה כבר מיד לאחר הרצח, בסוף השבעה, התרפיה שלי הייתה להגיע לבית כמה שיותר, לחוש, להריח, להתחבר, ובגלל שהבית היה הפוך, גם בגלל המחבלים וגם בגלל החיילים שבאו לתאר אותו אחר כך, אז הבית היה נדרש לשיפוץ, ואני בזמן הזה עיינתי את המכתבים הרבים שלהם שמצאתי בבית. מצאתי שם המון מכתבים שלא היה לי מושג על קיומם, הרבה מכתבי אהבה ביניהם, בין אבא לאמא מאז שהם הכירו, עד ממש לחודשים האחרונים. היה שם מכתבים לרב צבי יהודה שאמא כתבה ותשובות שהיא קיבלה ממנו בזמן מצוקה. מכתבים של אבא לרב עודד, הרב שלו, ולכל מיני רבנים וחברים ותלמידים. מיינתי אז, לא קראתי לעומק, פשוט מיינתי את הכל והכנסתי לניילוניות ועשיתי איזשהו מיון של קלסטרים לפי נושאים. נחשפתי גם ליומנים שככה הצצתי וראיתי שזה לא משהו שהם היו רוצים שאני אראה, וגם לא משהו שאני הייתי רוצה, בטח לא בשלב ההוא שהייתי מבחינה נפשית גמור. הדבר האחרון שהייתי צריך זה לראות מחשבות שהיה להם לגביי לאו דווקא חיוביות. אז הנחתי להכל. מצאתי גם קלטות שאמא הייתה מקליטה בשנה שהיא עלתה לארץ, שנת 1972. אז היה מאוד יקר לדבר עם שיחות לארצות הברית. גם האיכות הייתה ממש גרועה, זה נמשך ככה שנים. אני זוכרת אמא צועקת, הלו, מה, ולא שמעו אחד את השני. אז אמא הייתה מקליטה את עצמה בקלטות, שאפשרו לה לדבר ככה שעה וחצי בנחת, ולשלוח את זה בדואר. אספתי מישיבת שווה חברון שיעורים שאבא שלי העביר והוקלטו, ובעצם הכנסתי המון שיעורים של אבא שלי, העליתי ליוטיוב לפי נושאים, חגים, אמונה, בראשית. במשך השנים הקשבתי, אני מאוד נהנה להקשיב לשיעורים של אבא שלי, לא כל כך לתוכן, זה אף פעם לא ממש הקשבתי, אבל לשמוע את הקול שלו, זה מזכיר לי פשוט את היום יום, את הסגנון שלו, את ההומור, את הציניות, את העוצמות, את האמונה, הכל כאילו ממש, אפילו לפני ששומעים את התוכן, פשוט זה עושה לי טוב, ומעורר בי את כל התחושות שהיו לי כשהם היו בחיים, לאו דווקא תחושות של שמחה כל רגע, אבל פשוט כאילו הוא ישנו. וגם הוא הרבה מדבר על המשפחה בשיעורים, הוא העביר הרבה סיפורים. ובניתי אתר אינטרנט לזכרם של אבא ואמא, ושם שמתי קישורים שמובילים ישירות לאותו רגע של הסיפור, ונתתי את הכותרת. בהמשך השנים לא הייתי עסוק בזה, אני הקמתי משפחה ועבדתי וכל הדברים האלה שמעבירים את החיים, שממשיכים, אבל לרגע אחד הם לא יצאו לי מהראש. אבא ואמא, אני חושב עליהם כל השנה, כל הזמן, לא רק בהזכרה. יש מאות פעמים במשך השנה שככה אני מנהל איתם דו-שיח בחלומות ובמציאות. פשוט חי אותם גם בבית שלי. התמונות שלהם מתחלפות בשומרי מסך, במחשב, במסך, בכל מקום שאפשר. ככה שגם הילדים מכירים אותם מכל התקופות של החיים שלהם, כי יש לי תמונות שלהם מי שהם נולדו ועד היום האחרון שלהם למעשה בגבעת התורמוסים. וזה אצלנו כל הזמן רץ, ואנחנו רגילים לזה, והם כאילו נוכחים מאוד משמעותיים בבית. לפני כשנה וחצי בערך יוזמה של שיר דוכן, הבת של בת שבע, או של בת שבע, או של שולמית, אני לא כל כך יודע, מי יזם את זה, החליטו לעשות ספר. ובספר שהם החליטו לעשות, הם בעצם רצו בשביל הנכדים שיכירו את אבא ואמא לא רק כסבא וסבתא,
צדיקים וקדושים וכל מה שאומרים עליהם, אלא שיכירו אותם יותר לעומק, יותר באופן אישי, את המיוחדות שלהם, את הנעימות שלהם, את כל מה שאומרים עליהם בכותרת, שיכירו יותר סיפורים. אז הם באמת, כל הבני דודים, הנכדים, התגייסו ופנו לחברים, לתלמידים, לתלמידות, משפחה, ולקטו סיפורים, ומסיבות טכניות הספר לא יצא, הוא הגיע להדפסה ולא הודפס לקראת ההזכרה שנה שעברה של ה-18 שנה. אני לא הייתי שותף לזה, כי היה לי חשוב לשלב את הדברים שאומרים עליהם, ביחד עם הדברים שהם אומרים, משיעורי תורה, ממכתבים, ולא עשיתי עם זה כלום. אולי בעקבות הזום שהיה לנו שנה שעברה, שהתווספו עוד המון סיפורים, התעורר בי הרצון לאגד את הכל, לאתר אינטרנט רציני, שבו יהיה אפשר ממש ככה להיפגש איתם בכל מיני הקשרים, חגים, מהלך החיים, גיל ההתבגרות, צניעות, כל מיני דברים שהם עסקו בהם. ולשלב, כמו שאמרתי, עם הדברים שאמרו עליהם ודברים שהם אומרים, שהם אמרו ולימדו. והתחלתי לתמלל במשך שנה שלמה גם את ההספדים שכבר היו וגם ההספדים שהתווספו. וגם דברים שהם אמרו משיעורים שהקשבתי ותמללתי. וגם מהקלסרים של אבא שסיכם את כל השיעורים שהוא הכין ומהלכי שיעור גם של אמא ודרשות משפחתיות של שניהם. והמון תמללתי, ובעזרת גם טליה, אשתי היקרה. העליתי את הדברים לאינטרנט, את הדברים הנבחרים, וצירפתי תמונות. ועכשיו, איך התמודדתי עם כמות של מאות מכתבים באנגלית בכתב יד מחובר ולא קרי של אמא, שבשבילי זה היה קשקוש, לא האמנתי שבכלל אפשר להוציא מזה משהו. מסתבר שיש טכנולוגיות חדשות של השנים האחרונות, שאפשר לשלוח את הכתבי יד, לצלם ולשלוח לחברה באינטרנט, שמחזירה לך את זה תוך כמה ימים, בכתב, בקובץ וורד. ומשם הדרך קצרה לתרגם לעברית על ידי גוגל טרנסלייט, שבדרך כלל עושה עבודה די טובה. לי נשאר רק טיפה ככה להתאים זכר ונקבה ולשפץ את ההקשרים. והיו דברים שגם גוגל טרנסלייט לא נתן לי מושג על מה מדובר, והרגשתי שיש שם דברים חשובים, אז שלחתי אותם למתרגם מקצועי פה בארץ, שתרגם. אבל אם הייתי עושה את זה לכל המכתבים, הייתי מגיע להוצאות אדירות, והשתמשתי בזה רק למכתבים בודדים. גם את ההקלטות של אמא שלי נתתי לחברה שתוך כמה שעות החזירה לי את זה מתומלל. בשנה האחרונה נוספה טכנולוגיה חדשה שמאפשרת לצבוע תמונות שחור לבן, להחזיר אותם כמעט לצבעים המקוריים, ולתת תחושה גם תמונות צבעוניות, לשפר מאוד את האיכות שלהם, שוב ושוב, ככה לחדד אותם, וככה בעצם הגעתי לתוצאות מאוד יפות של תמונות שהיו מטושטשות ושחור לבן, והבאתי אותם ככה, כאילו צילמו אותם אתמול, את הילדות של אבא ושל אמא, וממש מחיה ונותן תחושה כאילו הם לא איזה אנשים של פעם, הם מאתמול בבוקר. ואת הכל העליתי לאתר, אבל אני הבנתי שבעצם אין חשיפה לאתר. אני לא יודע איך להגיע לקהל התלמידים, החברים, המשפחה, וגם אנשים ביום יום עסוקים בוואטסאפים ובחדשות ובאקטואליה וכל מיני דברים של עבודה וחברים, ולא כל כך משקיעים באמת דרך האינטרנט לקרוא ולהתחבר אליהם, במיוחד שזה דברים עמוקים וכבדים, זה לא דברים של ככה ריפורף של 5 דקות. אז החלטתי שבאמת הנכון זה להוציא ספר, ולהביא אותו למי שזה יקר לו וחשוב לו ורוצה להכיר ולהיזכר ולהעמיק. העבודה על הספר, סידרתי באמת לפי סדר כרונולוגי של החיים שלהם, ילדות של אבא ואמא, והתקדמתי במעלה החיים שלהם, דברים שהם סיפרו על עצמם מהתקופות האלה, ודברים שאמרו עליהם בספדים שונים. וכך הגעתי לתוצאות של
מהלך החיים. עכשיו, במהלך העבודה אני נחשפתי באמת לדברים שבעבר לא הייתי יכול להיחשף אליהם, וגם שחשבתי שלא ראוי להיכנס לפרטיות שלהם. אבל עכשיו אני הייתי במקום אחר, אני אחרי 15 שנה טיפול, הקמתי משפחה, ואני הרגשתי שאני עושה שליחות שהם היו שמחים בו. ככה אני חושב, לפי איך שאני מכיר אותם ממהלך החיים שלהם והתכנים שהם דיברו עליהם, שזה חשוב ללמוד, להוציא את העיקר מהטפל וללמוד, לקלוט את המסירות נפש שהם ניסו לחלחל לתלמידים, למשפחה, לחברים. ולכן נעזרתי גם ביומנים האישיים שלהם, והשתדלתי לקחת רק דברים שאפשר ללמוד מהם ולהיחשף למודעות העצמית, העבודה היומיומית שהם עשו של חשבון נפש, גם אבא וגם אמא. העבודה של מודעות עצמית מפעמת, זה פשוט אני תוך כדי שקראתי בכיתי המון פעמים, גם מהדברים שהם כתבו, גם פשוט בעיניים שלי התמלאו דמעות, לא ראיתי את המסך. אני יכול לספר לכם על כמה דברים להקריא מהספר, פשוט כמה דברים שנחשפתי אליהם, אז ממש העלו בי דמעות. וגם דברים שגרמו לי לצחוק ולהיזכר בסגנון הזה של אבא ואמא. השנה הזאת הייתה לי מאוד מאוד משמעותית ועוצמתית. ממש הרגשתי שאני חי איתם, יותר ממה שהם חיים עם עצמם ביום יום. הייתי שם כל הזמן. לפעמים הרגשתי רוויה מסוימת. והמעבר הזה קצת מהדור הקודם למפגש עם הילדים שלי היה מטלטל, וגם לראות את הפערים לא פשוט, אנחנו בדור אחר. כן, זה גרם להרבה מחשבות כל הזמן, איפה אני ביחס לזה, איפה הילדים שלי, איך ההורים שלי היו רוצים שהדברים יהיו. התעוררו הרבה מחשבות כל הזמן, עדיין, כל הזמן אני עם המחשבות האלה. אז זהו, בגדול, התהליך של הספר היה מאוד מרגש מבחינתי. אני מקווה שהוא יגיע לאנשים הנכונים, אני מקווה שאני לא פגעתי באנשים שפרסמתי שם את ההספדים שהם אמרו בציבור, אבל שאולי לא היו רוצים שזה יהיה. הספר באמת מיועד למשפחה, לחברים, למוכרי דרכם, וכל אחד מוזמן להוסיף זיכרונות, מחשבות, גם בזום וגם באתר לזכור.net, lizkor.net. בתחתית של כל עמוד, ממש למטה, יש אפשרות לשתף. בתקווה שבאמת הצלחתי להביא עוד טיפה ולהמשיך את הדרך הנצחית שנחשפתי ומאוד חיזקה אותי לאורך הדרך. הם היו עסוקים כל הזמן בהרבה אמונה, בדברים שהעולם הזה נראה קטן עם כל המשברים שיש בו, ולכן גם זה נתן לי כוחות, כי כאילו איזה מין התחברות לנצח, איזה משהו שאני לא מבין אותו כל כך, אבל שכאילו המוות שלהם הוא, לא יודע אם שולי, אבל הוא לא סוף פסוק, אין סוף פסוק. ואנחנו חלק מעולמות עולמות. זה מעודד. יש מה ללמוד בספר. זה לא רק ספר לפגוש ולהגיד וואו, זה נחמדים. אפשר ללמוד מהם הרבה על החיים ועל העבודה, בעיקר על העבודה העצמית והמודעות העצמית. זהו.